עיניו וטוב ודו דרך, כי יבער כמעט אפו, אשרי כל חוסגו. מזמור ג' מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. אדוני מה רבו צרי, רבים קמים עליי, רבים אומרים לנפשי, אין ישועת לו ואלוהים סלע. ואתה אדוני מגן בעדי, כבודי ומרים ראשי. קולי אל אדוני אקרא, ויענני מהר קודשו סלע. אני שכבתי ונשענה אקיצותי, כי אדוני ישמחני. לא אירא מרבבות עם, אשר סביב שעתו עליי. קומה אדוני הושעני, אלוהי, כי הקיטה את כל אויבי לאי. שיני רשעים שיברת, לאדוני הישועה, על עמך ורחתך סלע. מזמור ד' למנצח במגינות מזמור לדוד. וקוראי ענני אלוהי ציפי, בצר הרחבת לי, חונני ושמעת בקללתי. בני איש, עד מכבודי לכלימה באהבירי, תבקשו חזב סלע. ידעו כי הפלא אדוני חסיד לו, אדוני ישמע בקורי אליו. רגזו ואל תחטאו, אמרו ולברכם על משכבכם ודומו סלע. זבחו זבחי צדק ופתחו אל אדוני. רבים אומרים מי יראינו טוב, נשא עלינו אור פניך אדוני. נתת שמחה וליפי, מעט בגנם ותירושם רבי. בשלום יחדר אשכבה ומשם, כי אתה אדוני לבדד לבטח תושבים. מזמור ה' למנצח אל המחילות מזמור לדוד. אמרי האזינה אדוני, דינה הדיבי. הקשיבה לכל שבעי, מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל. אדוני, בוקר תשמע קולי, בוקר אערוך לך ואצפה. כי לא אל חפץ רשע אתה, לא יגורך רע. לא יתייצבו הוללים לנגד עיניך, שמת כל פועלי עוול. תאבד דברי חזב, איש דמים ומרמה, ותעב אדוני. ואני ברוב חסדך אבור ביתך, אשתחווה אל היכל קודשך ויראתך. אדוני, נחני וצדקתך למען שורריי, הישר לפני דרכך. כי אין בפיהו נכונה, קרבם הבבות, קבר פתוח גרונם, לשונם גחנקים. האשימם אלוהים, יפלו ממועצותיהם, ורוב פשעיהם הדיחהו, תמרו בך, וישמחו כל חוסבך, לעולם ירננו, ותסך עלינו, ויעלצו בך אוהבי שמך. ואתה תברך צדיק אדוני, כצמנה רצון תעתרנו. מזמור בר למנצח במדינות על השמינית, מזמור לדוד. אדוני, אל באפך תוכחני, ואל בחמתך תייסרני. חונני אדוני, כי אומללתני, רפאני אדוני, כי נבהלו עצמי. ונפשי נבהלה מאוד, ואתה אדוני עד מתי. שובה אדוני חלצה נפשי,
הושעני למען חסדך, כי אין במוות זכרך, בשאול מי יודע לך. יגעתי באנחתי, אסחב בכל לילה מיטתי, ודמעתי ארסי אמסי, עששה מכעס עיני, עתקה בכל קורריי. שור ממני כל פועלי אבן, כי שמע אדוני כל בשמי, שמע אדוני תחילתי, אדוני תחילתי יפקח. יבושו ויתבהלו מאוד כל אויבי, ישובו יבושו רגע. מזמור זין, שיגיון לדוד, אשר שר לאדוני על דברי חוש בן ימין. אדוני אלוהי בך חסיתי, הושיעני מכל רודפי והצילני. תן יטרוף כאריה נפשי, פורק ואין מציל. אדוני אלוהי, אם עשיתי זאת, אם יש עוול בכפי, אם גמלתי שולמי רע, ואחלצה צוררי רקם, ירדוף אויב נפשי, וייסג וירמוס לארץ חגי, וכבודי לעפר ישכן סלע. קומה אדוני באפיך, הנשא בעברות צורריי, ואורה אליי משפט צדקית, ועדת לאומים תסובבקת, ועליה למרום שובה. אדוני ידין עמי, שופטני אדוני, כצדקי יוכתומי עליי. מגמור נא רע רשעים, ותכונן צדיק, ובוחן לבבות וכליות, אלוהים צדיק. מדימי על אלוהים, מושיע ישרנב. אלוהים שופט צדיק, ואל זועם בכל יום. אם לא ישוב חרבו ילטוש, קשתו דרך ויכונניה, ולא הכין כלמוות, חיציו לדולקים יפעל. הנה יחבל אבן, והרע עמל, וילד שט. בור קרא ויחפרהו, ויפול בשחת יפעל. ישוב עמלו וראשו, ועל קודקודו חמסו ירד. הודה אדוני כצדקו, ואזמרה שם אדוני עליון. מזמור חט, למנצח על הגיטית, מזמור לדוד. אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ, אשר פנה הודך על השמיים. מפי עוללים ויונקים לשאת העוז למען צורריך, להשבית אויב ומתנקם. יראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. מה אנוש תתזכרנו, ובן אדם תתפקדנו. ותחסרהו מעט מאלוהים, וכבוד והדר תעטרהו. תמשילהו במעשה ידיך, כל שעת תחת רגליו. צונה ועלתי.